אז הנושא זה איך צריך לפתור ויכוחים. דבר ראשון צריך לדעת שאין פתרון. דבר שני צריך להגיד טוב מאוד שאין פתרון, ועכשיו נסות לפתור. עכשיו אני אסביר את זה עוד פעם. מישהו שאל אותי, אמר לי, תן לי טיפ איך אני יכול לשכנע מישהו במשהו. איך לשכנע, איך למכור ללקוח מוצר, איך לשכנע את הבוס לקבל אותי לעבודה. לא משנה, כל סיפור. עכשיו, אז מה שאמרת לו זה כזה דבר. דבר ראשון, תנסה להבין למה, מה אתה כבר מבין, שאני צודק, ושהוא צריך להסכים איתי, או כזה דבר מבין. עכשיו, תנסה להבין למה השני חושב אחרת ממך, מה מנקודת המבט שלו זה האמת, ולמה מבחינתו, מה האמת במה שהוא אמר, שזה כאילו מה מחבר אותו למה שהוא אמר, ושתיים, לא רק מה מחבר אותו למה שהוא אמר, גם מה מרחיק אותו למה שאתה אומר. מה זאת אומרת? הוא אומר, הפוך ממני, כי מצד האמת, האמת שלי, כאילו שבאמת מצד לי, גם מצד האמת שלי הוא איכשהו צודק קצת, קודם כל, לא מצד האמת שלו, מצד האמת האובייקטיבית, גם הוא צודק. קודם כל, איכשהו למצוא למה גם הוא צודק. ודבר שני, לא רק למה הוא צודק, אלא למה גם יש לו התנגדות להסכים, לא להסכים איתי גם אם הוא לא היה צודק. זאת אומרת, הוא חושב את מה שהוא חושב, שונה ממני, כי מצד האמת, כי יש משהו באמת, יש אמת בדברים שלו. אבל דבר נוסף, גם אם זמן שהוא אומר זה לא אמת, קשה לו להסכים איתי כי משהו מסוים. לדוגמה, כי פחד, כי צמצום, כי... עכשיו, איפה אני עשיתי את זה קודם? בהתחלת השיחה איתו עשיתי את זה. אמר, הוא שאל אותי, למה אני לא מתאמץ להבין אותך? אמרתי לו, האמת היא, מה אמרתי עכשיו לעשות בתרגיל? אמרתי, אחד, למצוא מה האמת שלו, שתיים, מה האינטרס שלו לא להסכים איתי. עכשיו, זה מה שהסברתי לו בהתחלה. הוא אמר לי, למה אני לא מנסה להבין אותך יותר? אמרתי לו, תקשיב, האמת במחשבה שלך היא שהכל כבר מושלם, לכן אתה לא מתאמץ להבין אותי יותר. ומה שדוחה אותך מלרצות להבין אותי יותר, כי אם אתה תנסה להבין אותי יותר, זה מכניס אותך לחווה של צמצום. כאילו גם הסברתי לו מה האמת במחשבה שלו, שאומרת לו, אל תנסה להבין יותר את אליעד, אל תתאמץ יותר להבין את אליעד, וגם הסברתי לו, גם אם זה לא היה אמת, למרות שזה בסוף מתחבר, אמרתי לו, יש לך התנגדות להבין אותי, כי אם תנסה להבין אותי, אתה מכניס אצלך לצמצום, ואתה לא רוצה את הצמצום הזה. זה בדיוק, זה דוגמה. ואז יש את כל התמונה המלאה, ואז מבינים את העניין. זה כמו נגיד, אתה בא למכור למישהו משהו, הוא אומר לך, לא, אני רוצה את המוצר השני. קודם כל, למה הוא רוצה את המוצר השני? מה האינטרס שלו לקנות את המוצר השני ולא את המוצר שלי? בית כל, מה האינטרס שלו לא לקנות את המוצר שלי? קודם כל, למה הוא רוצה את המוצר השני? בית כל, למה הוא לא רוצה את המוצר שלי? אחרי שהבנת למה הוא רוצה את המוצר השני של המתחרים, והבנת, אחרי שהבנת למה הוא אוהב את האויבים שלך, ולמה הוא שונא אותך, עכשיו תנסה, כי עכשיו יש לך את כל ה... למה? כי אם אתה לא מבין למה הוא רוצה להיות שם, אז אתה מפספס משהו, איך שכנע אותו, אתה לא מבין למה הוא רוצה להיות שם. עכשיו, ונניח שאתה מבין למה הוא רוצה להיות שם, ונניח שאתה כן מבין למה הוא רוצה להיות שם, זאת אומרת, הבנתי למה הוא רוצה להיות שם, ונגיד שאתה מוצא לזה פתרון, אבל זה לא רק בגלל שהוא רוצה להיות שם, זה הוא גם לא רוצה להיות כאן, לא רק שהוא רוצה להיות שם כי שם טוב לו, הוא גם לא רוצה להיות פה כי פה רע לו. יש פה שתי בעיות, כשמישהו נמצא באיזה מקום, באיזה עמדה, באיזה מחשבה, זה גם בגלל שהוא רוצה להיות שם, כי שם יש לו משהו טוב, כלשהו, ולא רק בגלל שהוא רוצה להיות שם, אלא גם בגלל שהוא לא רוצה להיות פה. בעמדה שלך יש איזה חיסרון כלשהו שמונע ממנו להגיע אליך. כי אם היה לא טוב אותו מידה, אולי הוא היה עובר אליך. אבל גם אתה דוחה אותו במשהו, וגם משהו אחר מושך אותו. עכשיו, אם תזהה במה אני מרחיק אותו, מה במחשבה שלי מרחיק אותו, ומה במחשבה שלו אוחז אותו, אז אתה אומר, עכשיו בוא נראה איך אפשר להוסיף לו עוד מידע כדי להוציא אותו חוץ מהלוב. ראינו את הנקודה? עכשיו, מה שאני אומר, שכל אחד יישב עם עצמו, תעלו איזה נושא, וקחי דבר של דוגמה שלא הסכמתי מישהו, קחי משהו שלא הסכמתי מישהו, שאת בטוחה שאת צודקת, או שאת גם לא בטוחה שאת חושבת שאת צודקת יותר ממנו. מספיק שאת חושבת שאת צודקת יותר ממישהו במשהו, תנסי לבדוק. למה הוא חושב שהוא צודק? למה מנקודת המבט שלו
הוא צודק יותר ממני, למה נקודת המבט שלו רק הוא צודק, ותנסי קודם כל להגיע למצב שאפילו גם אל תסכים איתו. תגידי, נכון, מצד האמת האובייקטיבית גם הוא צודק. שזה לא יהיה, טוב, הבנתי שהוא מצד האמת שלו מדמיין, ולכן הוא חושב שזה האמת. לא, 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 גם מצד האמת שלי הוא צודק. גם אני חושב שהוא צודק איכשהו. בסוג של הסתמכן. כן. גם למה אני חושבת שהוא צודק, וגם שלב שני, למה הוא לא רוצה להסכים איתי? מעבר לזה שהוא צודק, יש גם משהו שגורם לו לא לרצות להסכים איתי. מה זה המשהו הזה? הבנו את העניין? כן. אוקיי.